שלום. מדברת ניצן. כן. אני לומדת בבית ספר ביאליק, וידוע לי שאירח תלמידה מהעיר קובלנד שבגרמניה, ולכן רציתי לשאול אותך מספר שאלות. זה בסדר? אין בעיה. איך נוצר הקשר ביניכם? הבית ספר נתן לי את הכתובת שלה, את השם שלה באנגלית, את השם שלה בעברית, ושלח לי גם את המייל שלה וכל מיני כאלה, ואז החלטתי לחפש אותה בפייסבוק. ודיברתי איתה וזה, ושלחתי לה שהיא הולכת לבוא אליי, ואיזה כיף, וסתם התחלנו לדבר. ואז גילינו שיש לנו כל מיני דברים במשותף, כמו מוזיקה שאנחנו אוהבות, או סדרות שאנחנו אוהבות לראות, וככה התחלנו לדבר. מה את יודעת עליה? תארי את הפגישה. מה את יודעת עליה? פשוט תארי את הפגישה ביניכם. טוב, אז קודם כל מה אני יודעת עליה? אני יודעת שהיא אוהבת ממש מוזיקה כמו שאני אוהבת, ושהיא... זהו בערך. סתם, לא יודעת, שהיא אוהבת גם לעשות דברים שאני אוהבת, ולעשות שטויות בעיקר. והפגישה בינינו הייתה הכי מוזרה בעולם, כי בדיוק הם ירדו מהאוטובוס, שהם הגיעו מהנמל תעופה, וזה היה בחושך בלילה, ב2 בלילה, והיינו צריכים לחכות להם, ואז פתאום ראיתי אותה ולא ידעתי מה לעשות, אז נתתי לה חיבוק, כי כאילו, את יודעת, כזה, אין מה לעשות, והי, אני הולכת לארח אותך 3 ימים, אז אני אתן חיבוק עכשיו, איזה כיף. אז זה מה שקרה. איך ההרגשה להיות בקשר עם מישהי שלא מהתרבות שלנו, במיוחד שהיא באה מגרמניה? האמת שזה ממש ממש מוזר, נגיד, אני בכיתה י"א, ובכיתה י"א יש גדלה, שזה כזה, הולכים לצבא לשבוע ועושים שם דברים של צבא, כאילו כמו מתרגלים את הצבא. וסיפרתי לה על זה שהייתי שם, והיא ממש נבהלה, ואמרתי לה שיריתי את הרובה, והיא לא הבינה למה. או נגיד כשהיא הייתה פה, אז הסתובבנו בקניון, ופתאום ראינו איזה חייל עם רובה, והיא ממש נבהלה, כי אנחנו רגילים לזה. והיא ממש רגילה שהצבא שלהם בכלל, כאילו, היא לא מכירה אותו, והם לא יודעים איפה הם, וכלום. זה שונה נורא. מה עשית איתה כשנפגשת איתה והכרת אותה יותר? סתם, הלכנו כל הזמן לבלות, הלכנו לים, כי אין להם ים בגרמניה. והלכנו לקניון. כאילו, את הולכת עם חברה שלך לקניון בשביל הכיף, אז גם אנחנו עשינו את זה. וזהו. והכרת לה את ארץ ישראל. נכון. צריכה להיערך בבית, כאילו, היית צריכה בבית לעשות מאכלים מיוחדים, הרגלים שונים, שיהיה בשבילנו? האמת שהיא אוהבת, היא מאוד בסדר באוכל, היא כאילו אוהבת הכל, רק שמאוד השתדלנו, אני והמשפחה שלי, להכין מאכלים שהם יותר, את יודעת, שהם יותר ישראלים, כדי שתכיר מה זה פלאפל, ומה זה חומוס, ומה זה ג'חנון, כי הם לא אוכלים את זה, הם אוכלים כל היום דברים משעממים כאלה. אז הכרת לה את המאכלים וגם נתת לה להרגיש בנוחות ופשוט לעשות את המאכלים שהיא יותר מכירה. בדיוק. את עדיין בקשר איתה? כן, כן, אפילו לפני כמה דקות היא שלחה לי הודעה בוואטסאפ שהיא קיבלה 100 במבחן, אז זה היה ממש מגניב. כאילו, ממש בקשר של חברות? כן, כן, היא באמת יודעת עליי המון דברים שהחברות הכי טובות שלי לא יודעות, וגם אני יודעת עליה, ועזרה לי אפילו לבחור תחפושת לפורים. את חושבת לבקר בקובלנד בעתיד ולהיפגש איתה שם? בעיקרון המשלחת הזאת, אז בהתחלה הם אמורים לבוא אלינו, כמו שהיה, ואז שנה הבאה אנחנו נוסעים אליהם, אז אני חושבת שכן. וגם חוץ מזה, אני מניחה שאנחנו ניפגש הרבה פעמים, כי היא חברה ממש ממש טובה שלי. תודה. בכיף.